זה אחכה לו בכל יום שיבוא. ידוע דברי רבי אהרון מירתא שאומר, זה מקור, המקור שלו זה הזוהר הקדוש, הוא אומר שהגאולה תבוא בשנת שביעית. מוסיף רבי אהרון רטה ואומר, מתי תתגלה? אומר רבי אהרון רטה, בי"ד בניסן. פלא פלאים. אומר רבי אהרון בי"ד בניסן, מה המקור שלו? המקור שלו מביא זוהר מפורש שאומר שהגאולה העתידה היא תתגלה בי"ד בניסן. רבותיי, מה שכתוב בכל הספרים, הרבה גדולי ישראל כך כותבים, שבעצם אין מה לדבר על מחר בלילה, שזה ליל הסדר, שתכף נראה שזה היום הגדול ביותר בימי שנה. יש גדולים שכתבו שכל השישה ימים, שהם ודאי ימים אדירים, אין לנו הבנה, שיג ושיח בימים האלה, הם הכנה לשביעי של פסח. מה הכוונה? אישה הולכת לחדר לידה, אדם אחרי עשרות שנים שלא היו לו ילדים, בפרט עבר הזמן, הוא מרוגש, אבל עדיין אין לו משהו ביד. מתי השמחה היא נהיית שלמה? מתי שהתבצעה הלידה, והרופאים, רופאות, המיידות, אומרות לו, יש לך ילד בן בריא ושלם. נכנס אחרי כחצי שעה לאשתו, האישה תופסת את התינוק, כבר שטפו אותו, חיתלו אותו, הלבישו אותו, הוא על הידיים שלה, והיא מדברת איתו, מנשקת אותו, את התינוק, עכשיו הוא בידיים שלה, היא שמחה. זה עיקר השמחה. אומר הארי הקדוש, שהלידה, כל השבעה ימים האלה, החל ממחר, זה התחלת הלידה. אבל מתי מתבצעת הלידה שהתינוק כבר בחוץ? מתי מסתיים התהליך? זה שביעי של פסח. כלומר, כל הפסח עצמו זה תהליך לגאולה. והפלא פלאים, בשנה שעברה אמרנו, זה כתוב בארי, אומר, וזה מה שאמרו בזוהר הקדוש, זה מה שכתוב, שהילה שרוצה להוליד, בא נחש, הוא מקיש אותה ויולדת. כולם יודעים שסוד הילה זה סוד הגאולה. כל הגאולה, העומק של הגאולה תלוי באיילה, שזה השכינה הקדושה, העולמות העליונים, המשיח עם הקשת הנחש, שזה בעצם, דווקא הקשה הזו, היא מביאה את הלידה והיא מביאה את העובר, מוציאה אותו החוצה. כלומר, כל הימים האלה שאנחנו נמצאים עכשיו, ימי גאולת ישראל, הרי ידוע שכל החודש הזה לא אומרים תחנו, למה? בגלל עכשיו י"ג בניסן זה היה הקרבת הנשיאים, היום זה היה השם יתברך. שבע ימים של פסח זה פסח. נו, אז למה לא ממשיכים? למה לא מתחילים עם התחנון? בגלל שהחנוכת הבית של בית המקדש מתי יהיה? אחרי הפסח. כלומר, לא מערבים שמחה בשמחה. אנחנו ודאי, אין ספק, כמו שאמר הרב שטרנבוך השבוע במוצאי שבת, שמלחמת אוקראינה רוסיה היא מלחמת המשיח. זה לא בן אדם שפולט מילים, ענק בתורה, גדול בפסיקה, גדול בתורה, עמל בתורה, יהודי צאצא של הגאון מווילנה. מה הוא אומר? זה מות המשיח. זה פלא פלאים. גמרא כותבת יתה, הרב משה שטרנבוך, הפלא פלאים שהגמרא כותבת על הדור הזה, יתה ולא אחמיני. אומר הרב שטרנבוך, זה בדיוק עכשיו, זה יתה ולא אחמיני. אמרו השבוע בשם, אמר רב עבדי בשם האדמו"ר מתולדות אהרון, שעכשיו הכל מוכן, ההתעוררות היא מאיתנו, הכל מוכן, מצד הקדוש ברוך הוא הכל מוכן, הגאולה מוכנה, המשיח מוכן, בית המקדש מוכן, אבל צריך את ההתערותא דילתתא, אנחנו צריכים להתעורר. כלומר, רק נשאר לברך על המוגמר, איך אומרים לחתן? נו, תעלה לחופה, זהו, באים לחתונה, עדיין אין חתונה. מה אומר לו הרב, מסדר הקידושין? אומר, לך תרסה את פני הכלה, תבוא, תעלה לחופה, ואחרי זה היא תבוא. זה בדיוק המצב שלנו. אנחנו כחתן וכלה עומדים לפני החופה. זה בדיוק המצב שלנו.
אמר השבוע הרב גם, בשם הרב משליזינגר, כנראה שליזינגר מלונדון, שתמיד שמדברים איתו על גאולה לא מתרגש. אבל מי שהתחילה מלחמת אוקראינה, רוסיה, הבן אדם בשמחה עצומה. וכל הזמן הוא שואל מה מתקדם, מה מתקדם, מה מתקדם. כידוע שהגאון אמר ברגע שזה יתחיל, זה בעצם, איך אמר אותו צדיק, תלמיד חכם, עמל בתורה, גאון בתורה, ראש ישיבה הגדול, שלפני שזה התחיל, אמר פתיחת ההיכל. עכשיו עשינו פתיחת ההיכל, שפותחים את ההיכל, מה צריך לעשות? הוציא את הספר תורה. עכשיו בעצם מתחיל האור הגדול להתגלות, כידוע לפי הקבלה, האור מתגלה מתי שפותחים את ההיכל. אתה פותח את הספר תורה, אז האורות מתגלים. לכן יש עניין, שלך תראה את האותיות, לא צריך להתקרב כל כך מרחוק, אבל תעמוד ותראה את האותיות, בפרט שהאותיות שקשורות לשם שלך. למה? אתה מקבל אור עצום. אומר אותו גדול, לפני קרוב לחודשיים, חודשיים, כמעט חודשיים, כן, לפני שזה התחיל, זה התחיל בכמעט קרוב לחודשיים, כן, פחות 10 ימים, מה הוא אמר? הוא אמר על כף אדר שזה יתחיל, בדיוק, מתי התחיל כף אדר א', הכל התחיל, עוד 10 ימים, פחות 5 ימים, אנחנו מונים חודשיים. אז הוא אמר שמתחיל פתיחת ההיכל וזהו, זה מתחיל. ששאלו אותו שבוע שאמר, את אותו אדם גדול, אמרו לו רבנו, רואים שזה לא מתקדם. אמר, הכל ממשיך כמו שצריך. הכל ממשיך כמו שצריך. אנחנו לא רואים את התהליך של הקדוש ברוך הוא. אבל ודאי מי שמסתכל על כל מה שקורה מסביב, שהשם יעזור שיהיה ניסים ונפלאות לעם ישראל, יגן עליהם, ישמור עליהם. כל מה שקורה בשטחים, כל הדברים האלה, מה קרה שהם מתעוררים? מה קרה שהם מתעוררים? למה כתוב שישמעאל יהיה להם זכות כל עוד שתהיה ברקניה. עכשיו נגמר להם הזכות. והם יודעים את זה. תחשוב אדם שהוא פלש לבית, והוא חי שם בלי רשות. באה המשטרה, מוציאה אותו, מה הוא יוצא? הוא תופס בקירות הבית. הוא מתחיל למביא, הוא עצמו הולך לבית משפט, אבל בסוף זהו, המשטרה הוכיחה. בית משפט הוכיח. עכשיו, הבית גנוב. מה עושים לו? מוצאים אותו בכוח. הוא לא יוצא עם שטיח אדום. הוא יוצא עם מכות. עכשיו בדיוק זה ישמעאל אותו דבר. עכשיו ישמעאל צריך לפנות את הבית. איך הוא מפנה את הבית? עם מכות. כל אחד יראה כמה מכות ברוך השם מקבל ויקבל. כמו שרבותינו אמרו, שאינון יעקבון מעם ישראל לעלות. תראו, רק הם מדברים, ודאי אסור עכשיו להקריב קורבן פסח. אבל רק יש קבוצה של יהודים. מזכירה קורבן פסח? מה הם אומרים? נהפוך את העולם. נהפוך את העולם. ושיגיע הזמן קורבן פסח האמיתי, הם יכולים הם עצמם להתהפך. לא צריך להפוך את העולם. הם כבר עצמם התהפכו. אבל תראו כל הזמן מה הם מדברים על בית המקדש. אוי למי שיעלה להר הבית. ודאי שאסור לעלות להר הבית. מה אכפת לך אם עולים? לא עולים. לא באים גויים אחרים? באים גויים אחרים. אז מה הם פחדים מעם ישראל? למה הם יודעים שההר הבית שייך לעם ישראל? הם רק שומעים את המילים, יהודים רוצים לעלות. זה כבר מזעזע אותם, מזעזע להם את המזל העליון. השבוע, אמן, אמרנו שהיה אצלנו הרב עבדי בא ודיבר דברי תורה וחיזק את כל הקהל. אמרנו, אין דבר יותר מתאים לסיפור שהיה עם הארכו שעוד בסוף החודש בלמד ניסן, זה היורצייט שלו, מלאת 400 שנה לפטירתו. אז המארכו היה בירושלים, סיפור כל כך מרגש וידוע, ראה אותו אבו סיפין, אמר לו אבו סיפין, חזקיה סגר את הגיחון העליון, תפתח אותו. הוא הולך לבית התפלה, הוא חוזר, תפתח אותו. מה עשה מארכו? קפץ בשם המפורש עד דמשק. מי הגיע אליו בחלום? הארי. למה קפצת? אמר לו, אני אזכיר שמות הקודש. ואמר לו, תגידי לקפוץ משם לפה, זה לא שמות הקודש? אמר לו, אתה חזקיהו המלך. הוא היה סנחרב. אם היית פותח, אותו רגע זה הזמן הגאולה. אמר לו, אני אחזור. אמר לו, חלפה לשעה. כמה הסיפור כואב. רבותיי, הסיפור הזה נמצא עכשיו, עכשיו, חודש ניסן, להבדיל להבדיל זה אבו סיפין וחזקיהו המלך. ומערכו בדיוק עכשיו. כל הגדולים, מכל גווני הקשת, כל כותל המזרח של התורה, מה אומרת? רבותיי, הגיע הזמן גאולתכם. מה אנחנו צריכים לעשות? שתי דברים. בן אדם לחברו, צניעות. חציות ארוכות, גרביים אבות. בן אדם לחברו, הכבוד בבית, לשתוק. הנה עכשיו אנחנו מגיעים. מוצאי שבת. זה ספירת העומר.
מה העניין של ספירת העומר? נהגו כבוד זה בזה. זה בדיוק הגאולה. במה תלויה הגאולה? באחדות. אהבת חינם. וזה תלוי כל הגאולה. שתי הדברים, שתי הפתחים שאנחנו צריכים, איך אמרנו תמיד, זה פלא פלאים. תראו כל הבלגן, איפה קורה בירושלים? בשער שכם. למה שער שכם? שער שכם, שער שכם, זה שכם, מה יש בשכם? מה היה בשכם? שנאת חינם. שם נחלקה מלכות בדוד, שם חלקו השבטים, שם מכרו את יוסף. כל הצרות איפה היה? בשכם. שם זה מקום של שנאת חינם. זה המקום, נקרא שכם. איך רשי כותב? שכם, מקום מועד לפורענות. ככה רשי כותב. מה זה שכם? שכם זה גימטריה שובבים. זה בדיוק שתי הדברים שתמיד אנחנו מדברים עליהם. שובבים, כל פעם התזכורת אומרת, שער שכם, שכם. מה מזכירה לנו? שובבים, את הקדושה שלך, אני, את הקדושה שלך. את השכם, את השנאת חינם. זה דוח. לכן כל הזמן, כל הבלגן זה דווקא שמה. להגיד לנו מה הבלגן הגדול הרוחני? זה שנאת חינם. וזה הכוח, כל הכוח שמה צריך לדעת. אנחנו, עם ישראל, ראויים לגאולה הרגע. שלא יהיה לכם שום ספק. למה עם ישראל זכאי? אין אומה בלשון בעולם. במשך כל אלפי שנה, כמעט 6,000 שנה של העולם, בעלי חסד כמו עם ישראל. יתומים, אלמנות, גרושות, חד-הוריות, מי לא? ישועות, אנשים עוזרים ברמות שאי אפשר להבין. ישראל נתבעים ונותנים, כמה חסד, כמה חסד. אי אפשר להבין, אין כוח לאחוז את החסד של עם ישראל. הנה, תראו בקו סוד החשמל, רק עשו התרמה פשוטה. הגיעו לעשרות אלפים, כבר קרוב ל-100 משפחות שהם כמעט תמכו בהם. איך זה? איך? למה עם ישראל הם זכאי, ולא שיש להם והם נותנים. יש אנשים ממה שאין להם, הם נותנים. אני זוכר שאני, לפני קרוב ל-40 שנה שהתחתנתי, זה היה לי שכן, כבר היו עם הרבה ילדים, זה קרוב ל-10 ילדים, אני עוד לא היה לי ילדים. אולי ילד קטן, אולי ילד קטן. ואני הייתי אברך, בכל שהייתי הולך להקים חד. הביא לי כל טוב של העולם. ינות, שמנים, מצות. אני אומר לו, רגע, אדוני, מה זה? הוא אומר לי, תבין, אני יש לי קרוב ל-10 ילדים. אתה יודע כמה קמחא דפסחא אספתי? אין לי מה לעשות עם זה. אתה אברך צעיר, עכשיו התחתנת. לא, אתה לא הולך לקבל קמחא דפסחא. אתה מקבל את המעשרות שלי. את המעשרות. הוא אבא, זה כמעט 10 ילדים. הוא גר ממולי. טוב, תבוא, תגיד לי, אני אבוא. לא, אני בעד אליך. מביא לך, זה היה קרוב סיפור קרוב ל-40 שנה. כבר אז כמה חסד היה עם ישראל. אז זה עם ישראל. אני פשוט נמצא עם ציבור, אני יודע מה זה חסד שהם עושים, זה לא מובן. ובסתר, בסתר עם ישראל זה עם זכאי, פשוט, פשוט, פשוט. ושמה יגיד האדם, אין מספיק תפילה. רב עבדיה עצמו יודע ביום ראשון, מאות אנשים, כמעט מאות אנשים, לא יודע, בכיכר השבת, איפה שהרב עבדי וכל הרב פיש וכולם היו בתפילה, קרוב למאות אנשים, על מה הם התפללו? לחם, בשר, בגדים, מכוניות, בתים? לא, גאולת ישראל. תראו כמה עם ישראל. היה השבוע, היה רב עבדי על יד דוד המלך, אז הוא סיפר לנו, הרב עבדי, שהיה שם 3-4 שעות תפילה בציון, מחצות עד הבוקר. הוא אומר, עשה מי שהיה. הוא אומר לנו שגם יום שלישי הבא גם יהיה. הוא אומר, צרכות תמים, לא על איסורים. משיח, דוד המלך, תקום, רוצים לראות אותך משיח, צדקנו. ומי? מי תחשבו? תלמידי חכמים בסדר גודל שאדם לא חושב עליהם. מקובלים, אנשים גדולים, רמי המעלה, נדדו שינה כל הלילה. מה צעקו? אבא גאולה. אבא משיח, זה לא פעם ראשונה, זה לא פעם שנייה. עם ישראל בוכה, מצפה, אין מה לדבר. שהכל מתקבל בשמיים ואסור להתייאש. כל אחד צריך להמשיך להתפלל. יש לנו עוד 24 שעות. וגם אם אדם רואה שחס וחלילה לא נגאלנו, ליל הסדר אדם יצעק, ונצעק אל השם אלוקי אבותינו. אומר רבי דרמן, קבלה בידי אלפי אנשים, אומר אני מעיד, אלפי אנשים שבהגדה הגיעו לקטע ונצעק אל השם אלוקי אבותינו, ממתינים, לא ממשיכים, מחכים כמה דקות. כל איש, כל אישה
מה הם עושים? מחכים, מבקשים את הבקשות שלהם. בקשות, כמובן בקשות רוחניות. אומר הרב, אני מכיר, שמעתי, אלפי אנשים קיבלו ישועות. אתה מגיע ואני צעק, תצעק מיומקה דליבה. היה הרב זוננפלד, רבה של ירושלים, גר מול מקום המקדש. כל אל הסדר, קם, חוזר, קם, חוזר. שאל אותו מישהו, רבנו, מה אתה עושה? אומר, אני רוצה לספר לך, שאני מאמין כל רגע, אני בירחתי, בביאת המשיח. ואז מה? אומר לו, אני בודק כל רגע האם המשיח, הבית המקדש ירד. זה אמונה אמיתית. אדם עושה את ליל הסדר, רואה שמשיח לא הגיע. הוא ממשיך. הוא שם אוזן, אולי עכשיו, רבותיי, זה הזמן. תמיד שאמרו הזמן, זה לא הגיע הזמן. איך אמר הרב עבדי, בא הוא אמר, הרבה שנים אמרו, הנה משיח מגיע. איך אמר לי מישהו? הרבה שנים אמרו, אבל הוא לא בא. מה קרה השנה דווקא יותר? למה כל הסימנים, יש לנו את החפץ חיים, יש לנו את הגאון מווינה, גדולי ישראל, גמרות, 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 בשביעית, מוצאי שביעית, בשביעית מלחמות, רואים את ה... וגם קבלה בעדינו שהפוטין הזה, זה סנחרב. זה גוג ומגוג, ככה כתוב מפורש בנביא משך. המקורות לפני קרוב לרבי ידעיה הפנימי כותב משך היא רוסיה, ככה הוא כותב, אומר משך היא רוסיה, זה גוג. מה זה גוג ומגוג? אוקראינה. אוקראינה במפה, במפה של פעם מה כתוב? גוג רוסיה, מגוג אוקראינה. ככה במפות של פעם כתוב. באו אחרי זמן שינו את מפות העולם, למגוג קראו אוקראינה, לגוג קראו רוסיה. אבל מה היה במפה האמיתית של העולם לפני מאות שנים? מה היה כתוב שם? מה היה כתוב על רוסיה? גוג. מה היה כתוב על אוקראינה? מגוג. זה גוג ומגוג. ושילחתי אש במגוג. לא רואים עכשיו כמה עשרות אלפי, מאות אלפי טילים רוסיה שלחה שם. כמה אש יש שם? ושילחתי אש במגוג בשווי האים. רואים, בהתחלה זה התחיל עם האים האלה, יהיה יקרים. עכשיו זה מתחיל עם האימה הזה. וזה מתקדם. הוא כבר שלח השבוע כבר כימי. והכל מתקדם. והעולם שולח נשק והוא מתעצבן, וזה רק עניין של זמן. בסוף הכל חס וחלילה מה שיהיה לסוני ישראל, ממשיח פה. לא רואים את כל הפלסטינים מתעוררים, הכל מתעורר. כל מה שרבותינו אמרו, רבותיי, הכל נהיה אחד מול אחד. היה גם השבוע הרפיש, הביא בשם הרב נלבט, הוא אומר, הם מצאו צופן תנכי במרחק בידו של 360 אותיות מדויק. מה כתוב שמה? תשין פי ב, תף, תספור 360, שין, עוד פעם 360, פי, 360, ב, ואחרי זה עוד פעם 360, מה כתוב שם? סוף, ואחרי זה עוד פעם 360, בין סמך לבב לפי, אחרי זה עוד פעם בין פי, לאלף, אדום, סוף אדום, נגמר מילת אדום, והכל 360, לא 359, לא 361, 360, נגמר, מה המילה? ביתה, תשין פי ב, ביתה. אחר כך, ארץ רעדה. ארץ רעדה, רעידת אדמה על שונאי ישראל. זה בדיוק. הרב גלזון, הרב גלזון, מצא צופן אחר בתורה. מה כתוב שם בצופן הזה? תשין פי ב', משיח, תשובה וניסן. ממש. הכל במרחק מדויק. ועוד גם היה הרב דויץ' מצא י' בניסן משיח. עוד. קרב רוסיה. ודאי שאנחנו בסוף. אמרתי לכם, יש אחד המקובלים, לדבר איתו על גאולה, לא התייחס אליך בכלל. אין לדבר, עשרות שנים, אין לדבר. עכשיו, דיברתי איתו, אומר לי, זה קרוב, זה עכשיו. אין אדם שלא אומר שזה, רק לא הולכים לדבר עם אנשים גדולים, לא מדברים על זה. רכש אדמה, הוא מפחד, הוא לא יודע, קנה את המקום המתאים או לא, בא המיליארדר של העולם, חברה הכי מיליארדרית, מה קרה? רוצה נפט. מביא חפירות, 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 אולי טעתה. אומרים לה, 100% יש פה נפט. איפה הנפט? עכשיו האדמה בידכם. הנפט? רק עניין של זמן. הנקודה עוד 100 מטר ימינה או שמאלה או קילומטר, זה בתוך הרדיוס הזה. הנקודה, איפה תעשו את החור, זה עוד נקודה. אבל פה תמון המטמון. זה בדיוק, רבותיי, פה תמון המטמון של הגאולה. אנחנו בזמן הגאולה שאף אחד לא יסתפק. זה ודאי זמן הגאולה. רק מה, אנחנו יכולים לעורר אותה. תראו מה כתוב בפסוק, ציון במשפט תיפדה ושביה בצדקה.
עכשיו, רוצים ציון במשפט ייפדה? ושבע? מצדקה. יש לך דור יותר מצדקה הזאת? אין דבר כזה. דיברתי השבוע עם איזה בן אדם, אומר לי דינים, דינים, אמרת איזה דינים אתה מדבר? על מה דינים? אומר לי יתומים ואלמנות, אמרת, אתה יודע מה? היום אין אדם, אתמול הרים איזה מישהו הרים טלפון בשביל אלמנה, אומר אין לה, קודם כל, ברוך השם, לא עוזבים אף אלמנה ואף אלמן, ודאי. אחרי זה הרמתי טלפון לאיזה מקום שעושים מאות לקמחא דפסחא ישר, אמרו לי כן, אלמנה, בסדר גמור, ונגמר החלוקה, רק שמעו אלמנה, כן, דיברו עם עוד מישהו, אמר גם תקבל כסף. אז גם כסף, גם משלוח מנות, גם משלוח לחג, הכל מעם ישראל, נתבעים ונותנים, נתבעים, איזה עם אנחנו נמצאים בעם שאנחנו לא מבינים. ראית גוי, ראית גוי שהולך עושה ככה, ראית את הגויים? רק רוצחים, רק רואים, עכשיו היום מתגלה הרוצחים של משפחת כדורי, אלה שהיו בארמון הנציב, בעל ואישה, עכשיו מי זה? ערבי, מי? הרג אבא ואישה ובעלה, הרג אותם בבית באכזריות. ראית יהודי עושה דבר כזה? ראית יהודי, הבן שלו הרג, הוא ילך יתגאה, יעבור ממקום למקום, הבן שלי רצח, וכל הכבוד, אני רוצה שכל הילדים שלי יהיו רוצחים? ראית יהודי? אין דבר כזה בעולם. זה שרצח בתל אביב, אבא שלו עובר ממקום למקום, מתגאה, הבן שלי הרוצח, איזה יופי, אני שמח, חינכתי אותו להרוג. זה כולם ככה, כולם אותו לכלוך. אז אלה, ומה זה עם ישראל? הפוך, כולם חסד, כולם טוב, אין לנו כמו עם ישראל בעולם. לכן ודאי שאנחנו עם של גאולה. החסד שעם ישראל עושה בתורה, כמה תורה, שבוע נכנסתי לראות איזה יהודי, חיפשתי אותו, איזה בחור ישיבה, נכנסתי לבין הזמנים של בחורים, בפורת יוסף, פה גאולה, קרוב ל-100-150 בחורים, 3 שעות יושבים לומדים, מי שנכנס, מה שאין שם כל השנה תורה יש בין הזמנים. יושבים איזה 100-200 בחורים, יושבים בהתמדה בשקידה, ראיתי את המשגיח, הוא עובר מסתובב, רבותיי, התמדה שהייתה שם מכל הקיבוץ של כל מקור ברוך, יושבים לומדים שם. כל הבחורים, שעות יושבים ולומדים, רגע, בין הזמנים, בין הזמנים, מה אתה יושב? בין הזמנים יושבים ולומדים. היום הייתי באיזה מקום, באיזה משמר, הייתי כמה דקות הלכתי, קרוב ל-100 בחורים, קרוב מ-11 בלילה עד 5 בבוקר, יושבים לומדים. במה, כמה קיבלו? 50-70 שקל? פשוט להם ללמוד כל הלילה, כל הלילה. מה היה להם? עוגיות? בשר? לא. היה להם מקסימום תה וחלב, חלב וקפה, זהו מה שהיה. האדם יושב עכשיו, יומיים לפני ליל הסדר. 11, 12, 1, 2, 3, 4, 6 שעות בחורים יושבים לומדים. מה זה 70 שקל? מה זה 50? זה כלום. וישבו ללמוד כל הלילה. אני עברתי משם, ראיתי. ואחרים, קבוצה אחרת, אני שואל אותם, מה זה שופרות? מה זה פה הצעקות האלה? אומרים לי, זה מניין? 4 שעות רק על הגאולה. יש כולם יושבים לומדים. יש עוד מניין, מה צועקים 4 שעות גאולה, משיח? מי? נכנסתי לראות. אמרת, אפשר לראות? מי אלה? איזה אנשים מורמים מעם. כל שבוע הם עושים את זה. וזה רק לא פה, כמה... מי? מה זה עם ישראל? אנחנו מבינים מה זה עם ישראל? איזה עם זכאי אנחנו שנמצאים? אין הבנה, רבותיי, אין הבנה. היום זה הילולת בית יוסף, צריך להבין. הבית יוסף, הוא זכה, כמו שסיפר לנו הרב הבדי, יהודי שהגיע לציונו, קרא את כל התהילים, אין לי בנים. מה קרה לו? תאומים. זה הבית יוסף, הכוח העצום של אותו ענק, שזה הבית יוסף, כמה הוא זכה. כותב הרב חידה, 3 שמם יוסף גאוני עולם, צדיקים קדושי עליון, רבי יוסף קארו, רבי יוסף טייצק ורבי יוסף בן לב. 3 משמיים היו ראויים לכתוב את החיבור השולחן ערוך. נבחר הבית יוסף, הועיל והיה ענב מרובה מכולם. כולם היו ענוותנים, אבל הוא עבר את כולם בענבה. רואים כמה מידת הענבה. היה ממגיד, היה לו מלאך. מה אמר לו? נגזר עליך למות בגיל 40. קיבלת עוד 40 שנה במתנה, בגלל המידות הטובות שיש לך, בגלל המידות הטובות ולימוד המוסר שאתה לומד. אתה עושה תשובה. תראו מה זה, בית יוסף מלאך, מלאך הולך איתו. אומר לו, שאתה הולך בצפת, תוריד את הראש. מי יש לראות? מי יש לראות? כל אנשים צדקניות. את מי הוא ראה? את הארי, רב חיים ויטל, רבי שלמה אלקבץ, התלמיד שלו, רבי משה קורדוברו, תלמיד שלו, רבי משה אלשך, שגם עכשיו זה גם הזכרה של רבי משה אלשך, גם רבי יצחק קארו, הדוד של הבית יוסף עכשיו, גם רבי משה אלשך עכשיו,
וגם רבי יוסף קארו ועוד צדיקים. מי הרואה בצפת? מה אומר לו? למד עיניך, למד להשפיל עיניך תמיד. אומר רבי יוסף, היה בצפת כמה גדולי ישראל, כמה גדולי ישראל, הם חותנים ממערי, הם חותנים ממערי. המידות התרומיות ואנשים שם, כותב בגרות רבי שלומן, הצעיר נפטר בגיל 90 והמבוגר בגיל 110, הועיל, הועיל, היו קמים ובוכים ומתחננים על השכינה, ולא היה עובר יום שהיו נשארים במחלוקת. עד הלילה כולם עושים שלום, כמה שהיה ריב ביניהם. אם היה ריב, היו עושים שלום ביניהם. לכן, גם מי שיכול להדליק לו נר, לדעת שיש כוח גדול ברבי יוסף קארו, שזכותו עצומה ודאי שהוא עומד היום מתפלל על עם ישראל, הוא ורבי משה אלשיך. אגב, הרב שמעון גבאי, הישיבה שלו בנתניה קרויה תפילה למשה על שמו. הוא מספר שבחצות לילה באחד הימים הגיע גנב לגנוב את הכתר מעל ההיכל. היה להם איזה מין כתר מסוים. הוא שם סולם, הגיע עד קרוב לכתר, הגיע זקן, מושך לו את הסולם מלמטה. העבריין מסתכל עליו ואומר לו, תראה, אם אני יורד אתה לא נשאר בחיים. הוא אומר לו, תרד. עד שהוא יורד, יורד אל הזקן, נעלם הזקן. עולה עוד פעם לגנוב את הכתר, רואה הסולם משתמט, מסתכל, רואה, אומר לו, אתה פה, אני אתן עליך קפיצה. אומר, תן קפיצה. הוא בא למטה, אין את הזקן. עלה עוד פעם, עלה עוד פעם. פעמיים רואה את הזקן, יורד למטה, אין אותו. עולה למעלה, עוד פעם, מה הוא עושה? הזקן מושך לו את הסולם מלמטה. יורד מלמטה, אומר, זה צדיק אחד. אומר הרב שמעון גבאי, אם אני לא מטעה אתכם, זה היה רבי משה אלשיך. אומר, הישיבה על שמו, הוא בא לגנוב, מה עשה רבי משה אלשיך? בא, משך אותו עם הסולם מלמטה. תראו מה זה, 400 שנה אחרי פטירתו, כמעט 400 שנה, אם לא יותר, פטירתו של רבי משה אלשיך, מי שלומד כידוע, הארי עצמו היה בא לשמוע את הדרשות על התורה שהיה רבי משה אלשיך מוסר. זכותם של אותם צדיקים יגנו בעדנו, רבותיי, אנחנו, איך אומרים, איך אמר לנו, כן, יישר כוח, מה אמר הרב עבדי? שפגשו אותם אנשים חילונים, אמרו להם, מה אתם אומרים על הגאולה? מה הם אמרו? מריחים, תשמעו מה חילונים אומרים, מריחים את המשיח. חילונים. מריחים את המשיח, כולם מריחים, הנה הגאולה. הגאולה בפתח, הנביאים, הנביאים, הגיע הזמן גאולתכם. ואנחנו רק צריכים לשפר את עצמנו, לכבד יותר את האישה, לכבד יותר את הבעל. כמו שאמרנו, פסח זה פסח, אבל מצד שני, קרפס. מה זה קרפס? כלל ראשון, פסגור. תיזהר, השם זקן ומשתמית, הרב עבד יש לו כל יום שתי הלכות שמירת הלשון. על מה שאני וכולנו נזכה לשמור את פילון שלנו, כמה צריך לשים להם. גם הצניעות, כמו שאמרנו שבוע שעבר, צניעות שבך הצילה אותך, אישה יקרה, בעל יקר. הצניעות של אשתך, כיסוי ראש, סוג הבגדים, עכשיו הולך לקנות בגדים, אורך החצאית, סוג הגרובי הגרביים, כל זה מציל אותך. איך אמרנו בשם החזון, היא סלטימטר בבגד, קילומטר בנחת, אבל גם הנושא של בן אדם לחברו, נושא של תפילה בדוד המלך, תראו רבותיי, כל יום אתם אומרים, תשכון בתוך ירושלים עירך, כאשר דיברת, מה אתם ממשיכים? וכיסא דוד עבדך, מהרה בתוכה, תכין. אחר כך מה אתם אומרים קטע הבא? את צמח דוד עבדך, מהרה תצמיח. אז כולם מדברים, תלך לציון שלו, תקרא את התהילים. כ-20 נביאים ומלכים קבורים איתו. חזקיה המלך, שלמה המלך, עשה, יהושפט, יותם בן עוזיהו. כמה גדולים שם נמצאים שם. איזה קדושה, איזה קדושה. יש שם יהודי בעל השגות גדולות לפני שבוע. אומר לי, לא ראיתי מקום עם קדושה כזו אדירה. כמו הרגשה במירון, ברשבי, אותו הרגשה מי שמגיע לרשב"י מרגיש איזו הארה מיוחדת, איזו רגיעות, אותו הרגשה יש בדיוק בדוד המלך. אותו דבר. נשים יסעו, תלך תקרא את כל התהילים. בקש מדוד המלך, מה תבקש? דוד, רוצים לראות אותך, רוצים את הגאולה, וביקשו את דוד מלכם. כמה צריך גם לסנגר, רבותיי. זה כל כך מציאות, כל כך מסיפרו לי. אישה בנולדון קיבלה עליה לא להתייחד עם גברים. והנה יורדת לרכב שלה, רואה איזה גוי אחד עומד מול הרכב. אומר לה, את יודעת, באו לגנור לך את הרכב ואני שמרתי לך על הרכב. אמרה לו, תודה רבה. כשהתניעה את הרכב, ביקש מנהגוי, רק עד סוף הרחוב שתיקח אותו. אמרה לו, תעלה. אחרי זה אמרה, רגע, כי באתי על עצמי לא להתייחד עם גברים.
אז אמרה לו, אני לא יודעת איך לצאת ברברס, תצא רגע, תכוון אותי. הוא יצא, השאיר את התיק שלו ברחם, היא נתנה גז, חיש גז, ונעופה. ברכה, עם התיק שלו. הלכה לתחנת משטרה, אמרה כך וכך הסיפור, לקחתי לו את התיק, בבקשה, המשטרה פותחת את התיק, מה רואה שמה? סכין, חבלים, צלוטפ, אומרת לה המשטרה, אומרים לה המשטרה, תדעי, זה היה גנב שניסה לגנוב לך את הרכב, אבל קודם כל לרצוח אותך. איך היא ניצלה? קבלה בצניעות. קבלה בצניעות, רבותיי, שאישה מקבלת עליה. הרבנית אהובה סבג, בת דודתי, כותבת אצלה, הלכה לפני כמה חודשים מהמחלה, לפני שהיא הלכה אגב, היא ראתה את רחל אמנו, קרובה שלי, הייתה אישה צדקת, עשרות שנים הפיצה שמירת הלשון. ככה היא כותבת, הגיעה אל רחל אמנו, אם הייתה לי סבתא קראו לה רחל, ועוד שתי צדיקים, ומה אמרו לה? יש אסון גדול על כל עם ישראל, נבחר תלכת כפרה על עם ישראל. היא כותבת שמה, לפני כשנתיים, היא כותבת ככה, היא הולכת ארוך, השרבולים שלה ארוכים, אבל לא מספיק עד המרפק של היד. היא מקבלת עליה שהיא תלך מהיום עם שרבולים עד המרפק, עד המרפק של היד, עד החיבור של היד לזרוע. אבל למה היא מקבלת את זה? אחת, בשביל הבן שלה, שהוא ברוך השם בחינה רוחנית גבוה, אבל היא רוצה שעוד יותר הוא יתגבר, יחזק בחינה רוחנית. השרבול השני, בשביל הבן השני שהתחתן. ככה היא כתבה לפני כשנתיים. זה פלא פלאים, עוברת שנה, במחברת שלה מה כתוב? ברוך השם נעניתי. בזכות השרבול הראשון שהערכתי עוד כמה סנטימטר בבעד, הבן שקוראים לו כך וכך, התחיל להתעלות בחינה רוחנית ואף אחד לא מבין. והמרפק השני קיבלתי עליי להעריך את אורך השרבול על הבן השני שהתחתן, וברוך השם כבר התחתן ונשוי ובנה בית בישראל. ככה כותבת קרובתי במחברת שלה. אישה רק העריכה עוד כמה, זה בסדר איך שהיא הולכת, אבל עוד קצת להעריך. תראו מה זה כוח של צניעות. הבן שלה מספר לי שהביאה מחשב בלי אינטרנט. רק לשים, אתם יודעים, כל מיני סרטונים של, שדברים מביאים דיסקים לבית, אבל בלי אינטרנט, בלי כלום. ראתה כל הילדים יושבים על זה, לקחה את המחשב החדש, עם הכל, עלה לאלפי שקלים, אמרה למן שלה, קח את הכל, זרוק בפח. אמר לה, טוב, אמא, תחזירי לחנות. אמר זה, אמרה, זה יצר הרע. גם לחנות תחזירו, מיד לפח הראשי. לקח את זה הבן זרק. שם הילדים שלה, בני תורה, שם הלכו אחרי מחשבים. טוב, אבל אין בזה אינטרנט. פחדה, פחדה, זרקה את זה בפח. תראו מה זה, לפני פחות מחודש, נפטר צדיק נסתר במושב קדימה בגיל 35, קראו לו רבי אביחי ביטון. מי שהכיר אותו, הכיר אותו, היה בעל השגות מאוד גדולות, היה כל ימיו כמעט עם מחלות, היה מי שרואה את הפנים שלו, מי שבמקרה פעם יראה מישהו שמשם במושב קדימה והאזור, היה מוסר שיעורים בעוד מקומות, הסתכל על הפנים, לא צריך לדבר כלום, מלאך אמיתי. הוא הוציא חוברת בתחילת הקורונה, קוראים לזה הקשוקרונה, קוראים לזה כל דודי דופק. הביאו לי את זה השבוע, הייתי באיזו דרשה. הוא כותב שם, הוא אומר, תדעו לכם רבותיי, שרוב האסונות שבאים עלינו זה המידות שלנו בין אדם לחברו. אומר, הוא בפרט בנושא של גאווה. הגאווה זה החמץ, זה בדיוק חג הפסח. כך הוא מעריך, אומר רבותיי, הוא כותב מפורש. הגיע הזמן גאולתנו, הכל תלוי רק בעדנו. זה העבודה שלנו. אז זה הנושא הזה שראינו היום בנושא הזה של הצניעות. דבר שני, מכילה, זה עובר בשידור, מכילה. דבר שני, אני רוצה לספר גם, בגלל שהייתי שם בדרשה, תסלח לי, אז זה גם הסיפור מאוד מרגש. הייתי בית הכנסת בגודל של כמעט דונם, ותת שם דרשה חוץ מכם על בן אדם ששיקד את הבן שלו בגיל 5, הוא הנכד של בעל הבית הכנסת. סיפר לי הבן שלו, הבן, כלומר הבן של אותו שבנה את הבית הכנסת, האבא של הילד הזה, הנכד שנפטר. אז הוא אומר לי ככה, אבא, היה בקום המדינה אדם עני ומרוד. אני מרוד. אבל היה לו חסד. חסד, הבן אדם לחברו שלו היה... הוא הגיע להרצליה, לשכונת שביב, לשכונה ששם היו אנשים עניים. רואה איזה כנראה אלמנה בוכה. אמר לה, למה את בוכה, אמא? אמרת לו, תשמעי, אני ענייה. שברו לה את התריסים. שברו לה את התריסים. פרצו לה לבית, גנבו לה. אין לה אפילו כסף לתקן את התריסים. הוא היה מומחה לתקן תריסים של פעם, לפני 60 שנה, מעץ, לא יודע מה זה היה. אז הוא אמר לה, אין בעיה, אמא, אני מסדר לך. סידר לה את הכל, היה אומן. היא אמרה לו, אני מאוד מצטערת, אין לי כסף לשלם, כל חודש אני אביא לך קצת.
אמר לה ככה, את כמו אמא שלי, אישה זקנה, אלמנה, שקל את לא תשלמי לי, לירה את לא תשלמי לי, אגורה, מיל. טוב, אבל רגע, אתה יש לך בית, אישה, ילדים, אתה צריך פרנסה. אמר, אני חסד, בפרט לאישה, אלמנה, זקנה, שפרצו לה את הבית, שקל אני לא אקח ממך. מה שהפצירה בו, כלום. אמרה לו, אבל תדע לך, אתה עשית מכל הלב, בן אדם לחברו, אני אישה מסכנה, אלמנה, כנראה אלמנה בודדה גלמודה, שאני בפחד אמים, אני מברכת אותך עכשיו מעומק הלב, שיהיה לך עושר ועושר, בזכות העושר עצום, בזכות זה. הוא אומר ככה, תוך חצי שנה, מספר לי הבן שלו, האבא נהיה אחראי על איזה רשת של מפעל, הוא אומר, הוא נהיה מיליארדר, כל אזור המרכז שם, אחד מהעשירים הכי גדולים זה הוא היה לב טוב, 8 אחים עניים, כל אח הוא קנה לו וילה, לא בית בתוך בניין, וילה, וילה על איזה דונם, כל אח, ועוד נשאר לו עוד הרבה כסף, ואז הוא קיבל את הבית הכנסת הזאת, אומר את כל הבית הכנסת, שיפץ, העריך הכל, ואומר הכל למה? איך הוא קיבל את הכל? בן אדם לחברו. תראו מה זה בן אדם לחברו. אדם עזר לאלמנה, עזר למסכן, אדם מסכן, זה ביט, ועכשיו עם ישראל כולם זכאים. גם עוד דבר, אני רוצה שסיפור, היה סיפור מזעזע, לפני חודשיים, אני הכל אומר גויים, שלא יהיה שום כתרוג על עם ישראל, חס וחלילה, אבל היה איזה אדם צעיר, איזה, נקרא לזה גוי, רק שלא יהיה כתרוג בסוף הסיפור, אז הוא היה מה שנקרא משלנו, ויש לו קרוב ל-10 ילדים, וממש אחד אחרי השני, התינוקת הכי קטנה, התינוק בגיל שבועיים, בגיל שבועיים, אחריו כיתה א', גן, כיתה א', כיתה ב', לא יודע, כל מיני גילים. בן אדם הזה נהג ברכב, לא משנה איך, והיה תאונת דרכים. עם תאונת דרכים, האדם הזה שנקרא ירש המים, הראש, חוץ מכם, הלך מהמקום, לגמרי, לגמרי, ניתק, והלך, ושאלו אותי מתלמוד תורה שהילד שלו לומד, אם ללכת, לקחת את התלמוד תורה בכיתה ב' לנחם את הילד בכיתה, זו השאלה. אמרתי, מה קרה? סיפרו לי את הסיפור, יש סבנן אומר מספר ילדים, איזה עיר הוא גר הכל, שבועיים הלכתי עם הצער הזה, איך יכול להיות שקרה ככה? שבועיים אני הולך בצער, איך? זה היה לפני חודשיים. רבותיי, ליל שבת הזה, הייתי אצל איזה יהודי אחד, יהודי צנוע, אבל עשרות שנים הוא עם צדיקים נסתרים ועוד. הלכתי לבקר אותו בליל שבת, הוא מספר לי ככה, הוא מקבל קהל בכל הארץ, בכל מיני מקומות. אומר, הוא הגיע לעיר הזו שנמצא הבן אדם הזה שגר, הוא הגיע לקבל קהל. איפה הוא קיבל קהל? כי הם נתנו לו חדר, הגבאי נתן לו חדר בתוך הבית הכנסת. אבל הוא הולך בלי חליפה ומקבעת, נכנס הבן אדם הזה שנהרג, רואה אותו, אומר לו, אתה רב של שקר, אתה קליפה, לא יודע מה, תעוף מפה עכשיו. אומר לו, רגע, אתה הגבאי? אתה לא הגבאי פה. אז למה אתה מדבר ככה? ייגמר הקבלת קהל, אני אלך. אומר לו, עכשיו, צועק בחוץ. הגיע הבן שלו, אומר, תדע לך, הבן אדם הזה, הוא קשור גם לרב שרעבי, איך שהוא יש לו, אז הוא היה מתפלל איתה אצל הרב שרעבי לפני עשרות שנים. אז הוא פתח את הפה, ויזה את הרב שרעבי. אז אמר לו, תשמע, זה שאתה רואה אדם בלי חליפה במקבד ואתה מבזה אותו, אז יש לך טעות. אתה לא יכול לדעת מאיזה בן אדם. אל תזלזל באף אחד, לא משנה איך הוא נראה, עם כיפה, בלי כיפה, אתה לא יודע מעשים של אנשים. אז אל תזלזל באף אחד איך שאתה רואה אותו חיצוני. אבל לדבר על רב, אמר לו, אתה משחק באש, הוא שחק, מה הוא עשה? הבן אדם הזה פרץ לתוך החדר שהוא מקבל קהל, והתחיל לצעוק על הרב, על הרב הזה. אתה רב ששקר, אתה חתיכת קליפה, תלך מפה, וזה, אמר לו, מי שמך לאיש, שר ושופט, מה אתה בהחלט? אמר לו, אני באמת כלום. כלום, באמת אני שום דבר, אתה צודק. אמר לו, אני גם אוכל לך, אתה יכול להמשיך לצעוק. עד שהוא פתאום פתח את הפה על הרב שרבי. אז אמר לו ככה, תראה, עליי תבזה, אבל לא את הרב. אל תדבר על רבנים בישראל. ואמר, אני לא מחשבן. רבותיי, אותו שבוע הוא הלך בתאונת דרכים מחרידה. זה בדיוק הסיפור. אני חודשיים בצער על הסיפור. למה אני רק אומר? זה גויים, גויים. אני בכוונה אומר גויים, למה? אני רק אומר, לא משנה מי צודק, מה צודק, איך צודק, מה אני רוצה להגיד. לא לבזות אדם. ובפרט לא ברבים. ובפרט לא לדבר על אף רב מאף חוג. אסור לדבר, זה לא משנה מי הרב שלך, מה זה משנה מי הרב שלך? חבד, ברסלב, ספרדי, ליטאי, חס... מה זה משנה? רבותיי, אתם יודעים איך ניגאל? וזה אנחנו.
תראו איזה כבוד נתנו לרב חיים, תראו איזה כבוד. רבבות, למעלה מחצי מיליון, 700,000 איש, מה הם באו להגיד? מה הם צעקו ברחוב? אנחנו מחפנים את התורה. כל אלה היו אצל רב חיים קניאבסקי, מה זה לא? רובם לא ראו אותו, רובם רק שמעו עליו, אז מה קרה? מה כבוד התורה? עם ישראל, עם מיוחד, תדעו, עם שכולו כבוד התורה, אנחנו עם מיוחד, רבותיי, הלילה הזה, מחר בלילה תדעו, שבתפילה, כותב הרב חידה, שבתפילה, בבעלל, האור שיורד בשמיים, השפע, יותר מליל הסדר, יותר מליל הסדר, כך כותב הרב חידה, הרב חידה כך כותב, היה פוסק גדול, קראו לו רבי אליהו גוטמחר, מה הוא כותב רבי אליהו גוטמחר? כותב רבי אליהו גוטמחר, בלילה הזה נעשו ניסים לישראל. תראו את המשפט שלו. ואף מי שנולד במזל רע, בבני חי ומזונה, כותב רבי אליהו גוטמחר, יתפלל ויתהפך לו לטובה. בואו תראו מה כתוב פרקי דרבי אליעזר. אומר פרקי דרבי אליעזר, ליל הסדר נפתחים כל שערי שמיים. למה חוצים את המצה? למה חוצים? המצה זה כמו כדור הארץ. האדם יכול להתפלל אל השם. רבי למלך מליזנסק אומר שהאדם אומר את ההגדה, פותח שערי שמיים, כידוע שהזוהר הקדוש כותב שהקדוש ברוך הוא יורד עם פמליה שלו ואומר, תראו, תשמעו את השבח, את השבח של עם ישראל. יש אחד מהפוסקים כותב איך מרדכי היהודי צם בליל הסדר. רגע, מה מרדכי, מה אתה רץ? הרי תכף יהיה אלול, ראש השנה, יום כיפור, אז אל תעז, אז תעשה בחיות. מה קרה עכשיו? אומר אותו גדול, תדע לך שבליל פסח אפשר לפעול יותר מיום הכיפורים. יותר מיום הכיפורים. בגלל שאפשר לפעול יותר מיום הכיפורים, את הסוד הזה מי ידע? מרדכי יהודי. לכן מרדכי יהודי מן? דווקא ביום הכיפורים. דווקא מחילה בליל הסדר. החתם סופר, כולם יודעים שהחתם סופר היה מגדולי הפוסקים. החתם סופר כותב, אומר למה, אומר החתם סופר, למה מביאים כלים של גויים? הרי הכלים של גויים שורה עליהם טומאה. אז למה אתה מביא אותו? אומר החתם סופר, בלילה זה משפיע הקדוש ברוך הוא קדושה אדירה על ישראל, עד כדי כך שכל כוחות הטומאה מתבטלים, ולכן בליל הסדר יוכל היהודי להביא משכונות של לקום על השולחן, שמכוח ההתלהבות בסיפור מצרים כל הטומאה נהפכת לקדושה. ואומר החתם סופר, תדע לך שאכילת המצה היא כמו הקורבן, היא כמו הקורבן. אומר, מתי לנו יש לנו לאכול קורבן? אין לנו זמן לאכול קורבן, יש לנו בליל הסדר לאכול קורבן. אומרים שהשלה הקדוש, השלה כותב, נהגו אנשי מעשה לנשק את המצווה, את המצה, את המצה. האדמור מרימינוב כותב, אם לא הייתי חושש, הייתי לוקח את המצה לבית הכנסת, והייתי רוקד איתה כמו שרוקדים ממי? עם הלולב. אומר החתם סופר בדרשות, כי בלילה נעלה וגדול זה נהפכים כל בתי ישראל לבית מקדש ממש, כל בית, ובו שורה השכינה עם כל המלאכים ואופני הקודש, נמצאים עמנו וצופים בכל פעולה שאנו עושים ומדמרים בליל הסדר. כמו שכותב הזוהר הקדוש, לילה כיום יאיר, המהר"ל כותב, כל יהודי הוא נהפך לכמו כהן גדול. כל יהודי, איך אמר הישמח ישראל, יהודים דעו כי מי שאינו מאמין שניתן לעלות בלילה הזה הקדוש משאול תחתית הנמוך ביותר עד המדרגה העליונה ביותר, הוא הרשע המוזכר בהגדה. אומר, אדם שהוא לא מאמין שלילה הזה קדוש, אז הוא יכול להגיע לבר מינה לדבר כזה. ליל שימורים, לילה שבא שמירה לעם ישראל. האם רחיים מצאנס כותב, למה נקרא ליל שימורים? אומר, קופסת שימורים, היא שומרת המהלכים על המאכלים לזמן ארוך. ככה אדם יכול לאגור ולשמור בקרבו מלילה זה אוצרות עצומים של ברכה. כידוע, בלילה זה מתו כל חיילי סנחרב. בלילה הזה נפקד אברהם אבינו, בלילה הזה בירך יצחק את יעקב אבינו, בלילה הזה זה היה ברית בין הבתרים, בלילה הזה זה לילה גדול מאוד. לנצל את הלילה הזה, כל איש, כל אישה,
כידוע שהמהר"ל כותב זה כמו הנישואים, כלומר גם הגאון כותב שבע ברכות ושבע ימים זה שבע ימי חופה, שבע ברכות זה שבע הברכות של החופה, ואומר המצה, המצה זה הטבעת נישואים, אומר תדע לך בלילה הזה אתה מחותן עם הקדוש ברוך הוא, מחותן איתו. אז איך אתה יכול להתנהג בצורה זולה? כל אחד ייקח וניצק, ניצק רבותיי חזק נאמין, בעזרת השם יתברך וניסן יגאלו, ניסן עתידים להיגאם, אמן כן יהי רצון, בכבוד כבוד מורנו ורבנו. זעקה, זעקה.